שלום לכם, אנחנו מציינות אירוע היסטורי היום ואני עושה את זה יחד עם רבי הבסיס, שלום. שלום וברכה. דוקטור רבי הבסיס, אשת חינוך שנים ארוכות, חברה בתנועה של נשים עושות שלום. שלום לך פרלי, אשת תקשורת, מוכרת. לגמרי. אז אנחנו רוצות לומר שאנחנו ממש מתרגשות לדבר איתכם היום ולהודיע על חנוכה של תוכנית שבועית של נשים עושות שלום. התוכנית תיקרא עושות שלום. אנחנו ננסה במהלך התוכניות לבוא ולהדגיש את החשיבות בקשר האישי שבינינו היהודיות הישראליות לערביות הישראליות, ליצור מצב חדש שיוביל בסופו של המסע המשותף להסכמי שלום. תנועת נשים עושות שלום יש לה שני יתרונות. א', יש לנו נשים מנהיגות מובילות שהן מובילות את השלום גם בפנים וגם עם השכנים שלנו. מנגד, היא חרתה על דגלה עשיית השלום, שזה בעצם משאת נפשנו כולנו. כולנו שואפות לשלום, כולנו רוצות לחיות יחד, ולדעתי בין האנשים ובמיוחד בין הנשים הקשרים הם מאוד טובים. אנחנו כנשים באמת יכולות לבנות קשר של שותפות אמיתית, וזה בולט בתנועה שלנו. אז את יודעת רביה, במהלך השנים האחרונות התנועה שלנו פעלה בהמון מישורים כדי לקדם את השלום, אבל שני דברים עיקריים שנמצאים כיום על סדר היום זה חוק הצעת חלופות מדיניות תחילה, והשנייה זה החוק לשילוב נשים בתהליכי קבלת ההחלטות, שזאת החלטת 1325 של האום. ובשני הנושאים האלה אנחנו רוצים להתמקד בתוכנית הראשונה שלנו. אנחנו נדבר עם המייצגות של המאבק למימוש שני הנושאים האלה. אנחנו מתחילות עם דוקטור יעל אדמי, שהיא מהמייסדות של תנועת נשים עושות שלום, והיא מקדמת בימים אלה את חקיקת החוק בכנסת ישראל עם חברת הכנסת מואטי. שלום לדוקטור יעל אדמי, ממייסדות נשים עושות שלום. ואנחנו מקבלות את הרעיון בימים שבהם אחד היעדים הבולטים של התנועה רוקם בעצם אור וגידים. יעל, אני מדברת על הצעת חוק החלופות המדיניות תחילה. זה יגיע לכנסת בהובלה של חברת הכנסת אמילי מואטי. את יכולה להסביר לנו? בשמחה, כי באמת זה פרויקט שכבר אנחנו למעלה משלוש שנים מקדמות, והנה עוד שלב משמעותי. יהיה כנס בכנסת, אנחנו מקוות שגם בקרוב הוא יוגש לקריאה טרומית, וזה פרי של מחקר עומק ארוך ומאוד מקצועי שעשינו כדי להבין איך ייתכן שיוצאים למלחמות שוב ושוב לאורך שנים רבות כל כך, בלי לבחון קודם ברצינות ובאחריות, האם יש דרך אחרת. דוח מבקר המדינה שנכתב על צוק איתן זעזע אותנו, כתוב שמה שלא נבחנו חלופות מדיניות לפני שיצאו לקרב הארוך והמדמם הזה, ונחרדנו ויצאנו למחקר והבנו שזו מחלה כרונית, דיברנו עם אנשים המובילים מהתחום הפוליטי והצבאי, אנשים שהיו במהלכים מדיניים ואמרו אנחנו חייבים שיפור. וניסחנו הצעת חוק, והנה היא זוכה לתמיכה ממלכתית מכל הקשת הפוליטית, ואנחנו מקוות שהיא באמת תהפוך להיות מהר ככל שאפשר חוק בספר החוקים. מדובר בהצעת חוק מהפכנית. האם תוכלי בבקשה להביא לנו דוגמאות ממקומות אחרים, וגם האם יש ניסיון שבמקומות אחרים, במיוחד במוקדים של סכסוך, ליישם את החוק הזה? אנחנו עשינו מחקר עומק, מחקר משווה, במחקר משווה שערכנו, גילינו כמה דברים שהיו מעניינים. אחת התקלות הרציניות זה שמתברר שאין מגוון דעות בדיונים האלה. ולמדנו וראינו למשל שבאנגליה המבנה הוא כזה, של המנגנון שמחליט על הנושאים האלה, שיש בו מראש מקום לביטוי למגוון עמדות כדי שהדיון יהיה יותר פורה ויותר מקיף. למשל, גילינו שאחת הבעיות המרכזיות זה שאין חובת דיווח ואין חובת עדכון על המהלכים שנעשים. וראינו שגם בארצות הברית הגדולה פתרו את הבעיה הזאת על ידי חובה שמייצרת דינמיקה אחרת לגמרי של הפעולות,
יש דיווח לציבור, ודיברנו עם אנשים שעבדו שם, והתברר שבאמת כשיש הכרח במנגנונים כמו אלה שאנחנו מחייבות אותם בחוק, הדינמיקה שנוצרת היא כזו שמחפשת פתרונות, מחפשת דרכים חלופיות, וכל עוד פה בארץ אין לנו גם את ההכרח של מגוון, גם את החיוב של לדון, וגם את החובת דיווח, אז כנראה המהלך הזה לא יקרה באופן מקצועי כמו שנדרש. אבל את יודעת שאחד השאלות שחוזרים ושואלים אותנו כשאנחנו באות ומפרטות את ההצעה הזו, היא בעצם כשיורים מעזה, כשפתאום תהיה הסלמה בלבנון או בסוריה, איך אפשר לחזות מראש מה החלופות שאנחנו יכולות לגבש כדי לקדם שיח? שאלה מצוינת, בדיוק בגלל זה אנחנו מחייבות בשגרה, לא כשהטילים באוויר, לעשות דיונים אסטרטגיים, לראות לאן אנחנו מכוונים, מה יקדם אותנו, מה ראוי לעשות, כי מה שקורה, כשאין חשיבה מקדימה כזאת, אז ברגע האמת בוחרים שוב את הארסנל הידוע של מי ייתן יותר בכוח לשני. וכדי להיות מוכנים וערוכים לרגעים האלה, ויש מדעים עצומים שעוסקים בתהליכי קבלת החלטות שמחייבים באמת חשיבה ברוגע ובנחת, על בסיס קבוע של בחינה של חלופות, כדי שכשמגיע רגע אמת כזה שהוא רגע חירום, אנחנו נהיה ערוכים כראוי באופן מקצועי ואחראי. יעל, אני רוצה להחזיר אותך להתחלה ולשאול אותך, מה הביא אותך בעצם אישית ליזום את הקמת התנועה של נשים עושות שלום, שהיא תהיה הכוח המניע של עושות שלום? כל מה שקרה זה בשלהי המלחמה, צוק איתן, באוהל של פורום המשפחות השכולות, הגיעו שתי נשים נפלאות, מיכל ברק ועירית אמיר, וישבו במעגל ש... קיימנו שם ערב ערב, ואמרו, יש לנו רעיון להקים תנועה של נשים עושות שלום. ואני יכולה להגיד באופן אישי, זה היה אהבה ממבט ראשון. הייתה כזאת מצוקה, כזאת תחושה של עוד סבב חסר תוחלת, עוד מעגל דמים מיותר שלא מקרב אותנו לשום דבר יותר טוב, והייתה תחושה עמוקה אצלי לפחות שצריך לעשות משהו אחר, שאי אפשר להמשיך. אני שנים פעילה בעולמות האלה, ו... הבנתי במהות נדרש שינוי, והקול הנשי, הקול המחבר, הקול המאפשר לקהלים נוספים להיות חלק מהמהלך הזה, זה היה משהו שהצית בי המון תקווה, ומאז 7 שנים, באמת אני חושבת בלהט אדיר, מאות ואלפי נשים מסורות לרעיון הזה, ואני יכולה להגיד שמצד אחד אנחנו מציינים בימים אלה את 7 שנים לצוק איתן, שזה שוב ככה נוגע במקומות כואבים, אבל מצד שני אנחנו ב7 שנים האלה עשינו עשייה מופלאה, ויש, אני חושבת, בהחלט מקום לגאווה. עדיין העבודה לא הסתיימה, המשימה הגדולה לפנינו, אבל גם עליה אנחנו בכל האנרגיה, וזה הדבר הגדול הבא שאנחנו בעיצומו. אני רוצה לקחת אותך קצת אחורה, לילדות שלך, לשלב שבו את מבינה שזאת תהיה הדרך. דרך השלום, שתלווה את המאבקים שלך לאורך שנים. מתי זה קורה? באמת היה בגיל צעיר, הייתי בת 12, מלחמת ההתשה, אח הבכור שלי נהרג בהגנה על מוצב בתעלה, ואני מהר מאוד הבנתי שהמחירים של הסכסוך הזה הם מחירים קשים ואיומים, והבנתי ש... משימת חיי זה לנסות ולמאות כוח. יצאתי למסע, מסע אישי ארוך, שהיה בו ביטוי בהרבה אופנים לתשוקה ולכמיהה הזאת להביא שלום. ונשים עושות שלום במובנים רבים, זה אולי השלמה של המהלכים האלה, כי אני מרגישה שבהרבה מאוד אופנים בעצם הכנתי את עצמי לקראת המהלך הזה של נשים עושות שלום, שהוא באמת סוג של אינטגרציה של המון דברים שנעשו לאורך השנים, והוא מייצר משהו חדש שלא היה קודם. יעל, את בעצם שייכת למשפחת השכול, וגם עמדת בראש הפורום למשפחות שכולות, ראש הפורום הישראלי-פלסטיני.
ואני מניחה שרבים מאיתנו תוהים, מה בעצם מביא משפחות שכולות שאיבדו את היקר להם מכל לקדם שיתופי פעולה עם הצד השני? אני חושבת שבהמשך לדברים שאמרתי קודם, התאספנו אנשים שחוו באופן קרוב ואינטימי וכואב ועצוב את המחיר של הסכסוך הזה. והמחיר הזה הוא בלתי נתפס, וההבנה כמה זה חייב פשוט להיפסק. וכל אחד מאיתנו, הישראלים והפלסטינים, שמו בצד את הכעס והתסכול, והתחברנו יחד לכוח אחד שאומר פשוט די, לא רוצים עוד משפחות שכולות, ויש מה לעשות, ויש דרך, וצריך בשותפות אמיתית ומסירות והתמדה לשנות את המציאות הבלתי נסבלת הזאת. ואת מוצאת שותפות בצד השני? קודם כל, בפורום יש חיבור עמוק ומשמעותי בין משפחות ישראליות ופלסטיניות, ובפעילות בנשים עושות שלום, אני חושבת שאנחנו מביאות לשיאים חדשים את השותפות הזאת. המקום האימהי, הנשי, המחבר, מאפשר להתגבר על כל כך הרבה כאבים והבדלים, שיש בו עוצמה שתשנה עולם, ואני מאמינה שאנחנו בעזרת השותפות הישראלית-פלסטינית הנשית, אנחנו נצליח להשפיע על המנהיגים ולהביא את מה שכל כך נדרש לאזור שלנו, פשוט סיום של הסכסוך. והמסר שאת מעבירה זה המסר הזה, או שאת רוצה גם לומר לדרג המדיני, לדרג מקבלי ההחלטות, הגיע הזמן לשנות דיסקט, הגיע הזמן שלום. הגיע הזמן נשים, הגיע הזמן שלום. אחרי יותר מ-100 שנים של סכסוך ארוך ומדמם שנוהל ברובו על ידי גברים, נשים ישראליות ופלסטיניות אומרות די, וברוח נשים מופלאות בעולם שהביאו שינוי למקום שלהם, אנחנו יוצאות למהלך מאתגר, שאפתני, שמעורר המון המון תקווה, מהלך שמכוון לסיים את הסכסוך. אנחנו יודעות שזה אפשרי, אנחנו יודעות שנשים יכולות לעשות את זה, ובשותפות עמוקה ובמאמץ גדול, אנחנו נצליח להתגבר על כל המכשולים. בשמי ובשם חברתי פארלי, אני רוצה להודות לך, דוקטור יעל אדמי, ממייסדות נשים עושות שלום, וזו בוודאי לא תהיה הפעם האחת והיחידה שבה ניפגש ונדסקס ונדבר על הנושא הזה, עד אשר יקום השלום. אינשאללה. תודה רבה, יעל. ותודה לכן על המאמץ הגדול והרצינות וההתמדה. תודה. נושא נוסף שעומד בלב העשייה של תנועת נשים עושות שלום הוא קידום החלטת מועצת הביטחון של האום 1325, ואשר קבעה כי נשים הן המפתח לקידום תהליכי שלום, וכי יש לשלבן בתהליכי פתרון סכסוכים מדיניים והשכנת ביטחון ושלום. וזה בדיוק הנושא שאנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור ורדה סהדה, מרצה לחינוך, פעילה בארגונים לעצמת נשים לקידום השלום. היי ורדה. אז בואי תסבירי לנו למה זה כל כך חשוב לשלב נשים בתהליכי קבלת ההחלטות. כי מה בעצם היתרון היחסי שיש לנו כנשים? בוא נגיד ככה, נתחיל מזה, האימא של הבית, מה היא עושה בבית? היא עושה כל כך הרבה דברים. באותו זמן היא מסתכלת על כל פינה ופינה, היא מסתכלת על כל אחד ואחד, היא מחבקת את כולם. ולכן אני חושבת אותו סגנון, אותו הנהלה, אותו ניהול, אותן יכולות שיש לאישה הזאת, היא יכולה גם להגשים אותם בכל החלטה, בכל ישיבה, בכל דבר שהיא באמת מעורבת בו. וכשאנחנו מדברים על מעורבות של נשים, את יכולה לתת לנו דוגמאות, דוגמאות שבהם מעורבות של נשים הייתה הרבה יותר אפקטיבית, הרבה יותר יעילה, מאשר מעורבות של גברים? תראי, יש הרבה, החל מהבית, שהמעורבות בבית היא הרבה יותר יעילה והרבה יותר מקיפה, להחל לרשות מדינות. למשל, אם אנחנו ניקח למשל, איפה שבזמן הקורונה, איפה שהיו מנהלות או נשיאות או ראשי ממשלות, שם התנהלה העניין, כל עניין הקורונה בצורה אחרת. לא היה את הלוקדאון הזה שגרם
לכל כך הרבה בעיות, לכל כך הרבה, לא, לא, אני אומרת בעיות, זה בעיות מכל הכיוונים, זה בעיות חברתיות, זה בעיות כלכליות, זה בעיות חינוכיות, זה בעיות נפשיות, מה לא היה. אז שמה גם אפילו עניין כאילו הוויקטימס, מה שקורה, כאילו מה שנפגעו מהקורונה היו גם פחות. מה שרציתי בעצם לשאול אותך, שאצלנו בחברה הערבית בכללותה, הפעילות של נשים ערביות במרחב הציבורי, קודם כל עדיין אפשר להגיד בחיתוליה, וגם התקבלה ואפילו עדיין מתקבלת בהסתייגות מסוימת. על אחת כמה וכמה, אם אנחנו מדברות על נושא כל כך גדול כמו נושא השלום. האם בבקשה תוכלי להביא לנו איזושהי דוגמה להשפעה של נשים בתוך החברה, אולי אפילו משהו מהניסיון האישי שלך? אם ניקח תחום החינוך למשל, כן? תחום החינוך, אני באה מתחום החינוך, אני לפני קרוב ל-20 שנה עשיתי מחקר על איפה הנשים, על ניהול בתי ספר איפה הנשים. כשאני התחלתי במחקר הזה, אני בדקתי כמה אחוז הנשים הנמצאות בתוך ההנהלה, כאילו בתור מנהלות, היה 7% בכל החברה הערבית. אבל כמה אחוז אלו שהן מובילות את בתי הספר, הן היו קרוב ל-85-90, במקומות מסוימים אפילו 93%. מה זה אומר? שכל העסק הוא מסתמך על עבודת אנשים, אבל רק הבוס שהוא משתען כאילו על הגב של הנשים, ולכן על גב המורות, כן, הוא מקבל את המנהיגות הזאת בתור מנהל בית ספר או בתור מנהיג. אבל עדיין אני אומרת שעם הזמן מספר הנשים עולה, יש לנו כל כך הרבה נשים בחברה הערבית שהן פרופסוריות, דוקטוריות, רופאות, גם בתחום החוק יש לנו הרבה עורכות דין, הרבה שופטות, זה לאט לאט מחלחל בתוך החברה. אני לא יכולה להגיד שאנחנו באותו מקום, כל הזמן יש חלחול של הרעיון הזה של נוכחות נשים, ואני חושבת שלאט לאט זה גם יחלחל למקומות שהם קצת עדיין שמרניות ועדיין לא מרשות לנשים. אבל מול מה שאת אומרת, אנחנו יודעים שמעורבות של נשים בנושאים מדיניים ולקידום שלום יכולה להתקבל בהתנגדות לא רק בחברה, אלא גם בתוך הבית פנימה. אז מה אתם עושות? איך מתמודדים? אני עדה להרבה, גם בתחום המחקרים שלי שאני עשיתי וגם בתחום האישי, כאילו שאני כאילו נפגשתי עם נשים, למשל אישה בדואית שהיא רצתה להיכנס לתחום הפוליטי, אפילו בני המשפחה כאילו הקרובים, לא באותו בית, כי אם באותו בית הבעל לא מרשה או מסתייג מזה, היא לא ניגשת. אבל אפילו כאשר יש בעל תומך, החברה החמולה אולי היא משפיעה. יש תראי, לאט לאט תראי, היום יש לנו קרוב לכמה, שתי חברות כנסת שהן ערביות, ואני חושבת שהן ירבו, וכל שנה יהיו לנו עוד, וזה יעודד, הן מהוות מודלים, ואז כל אישה שרואה אותם, היא רואה בזה מודל שהנה עוד אישה ועוד אישה נכנסה, וזה לא הורג אותה, כאילו העניין הזה. תמיד עניין המודלינג הוא עניין מאוד חשוב, זה התחיל גם בחינוך לפני שהיו עדיין מורות, זה התחיל ברפואה לפני שהיו עדיין רופאות, וככה הלאה, זה מחלחל, אני לא חושבת שהחברה הערבית גם בארץ, גם בחול, היא אותה חברה. כל שנה יש לנו עוד תחומים שהאישה נפגשת איתם, אל תשכחי את המדיה גם שהיא משפיעה. ורדה, הייתי רוצה באמת שאת תשתפי אותנו בחוויה אישית שלך לקשיים שאת נתקלת בהם.
אני יכולה להגיד לך, לפני יותר מ-25 שנה, אחרי שעשיתי את המחקר שלי על ניהול בתי ספר איפה הנשים, התקשר אליי ואני ראיינתי את האחראי על, את המפקח הכללי שאחראי על מינוי נשים, לפני ה, כאילו, לפני סיום המחקר, ושאלתי את השאלות וזה, והיה לנו דיון ממש אפילו מעבר למה שרציתי, ואמר שהוא, שהם בטח מקדמים וזה וזה וזה. אחרי כמה חודשים הוא מתקשר אליי באופן אישי ואומר לי, תשמעי ורדה, אפילו בשכונה שלך יש מינוי של מנהלת, בשכונה שלך, איפה שאת גרה יש מנהלת, והם מינו באותו שנה עוד 7 מנהלות נוספות, והתייחסו למיומניות שלהם, לכלים שיש להם, להכשרה שלה, ולכישורים שיש להם בשביל לנהל, ולא התייחסו שיש לי המלצה ממפקח זה, ויש לי המלצה מראש מעצה זה, הם ממש התייחסו, ואני בדקתי אחריהם, ובאמת היו 7 מנהלות ראיות. יש עוד סיפור, שאני לא התכוונתי באמת להיות מנהלת, והלכתי להגיש מועמדות לבית ספר במזרח ירושלים, בבתי ספר, בבית ספר ערבי במזרח ירושלים. אני לא התכוונתי, כי היה לי תפקיד ממש טוב במכללה, וגם הייתי ראש מחלקה, ולא היה מעניין אותי, אבל רציתי לבדוק באמת איזה שאלות, והאם הן ענייניות. נכנסתי ל... לוועדה שמה, והיה המפקח הכללי, והיו כאילו כל אלו, אבל הם לא אותם אנשים שאני ראיינתי אותם לפני, באותו זמן לפני 10 שנים, כאילו לפני 25 שנה, אבל אז לפני 10 שנים. ואז שאלו אותי שאלות, וזה ראו כל התעודות שיש לי, גם ההכשרות בתחום הניהול וגם זה, ובסוף הם שלחו לי, אני מצטער. כנראה יש לך, יש עוד קישורים יותר, שאני בדקתי מי באמת הם מנו, הם מנו גבר, שאני הסוויתי באמת אחד לאחד, איזה באמת תעודות יש לו, איזה, איזה קישורים, איזה ניסיון גם בתחום ההכשרה, אני ראיתי שהוא בכלל, בכלל לא מגיע, בוא נגיד לרבע ממה שיש לי, אני לא כעסתי, אבל אני אמרתי כנראה יש עוד מה לעבור, במיוחד במזרח ירושלים. אני שלחתי מכתב, אמרתי, אמנם אני לא התכוונתי, ואני יודעת שיהיה לכם סדרי עדיפויות, אפילו אם אתם אמרתם לי, אני מועמדת, אני לא מועמדת בגלל איזה אישה, שאני ראיתי שהיו עוד 3 נשים שהן מוכשרות, לא הייתי פותחת את הפה, אבל אני פתחתי את הפה, כי היה מי שמניתם, לא, אין לו את הקשרים, אבל, אין לו את הקישורים, אבל יש לו את הקשרים. וזה מה שבאמת גרם לי להרגיש שיש עוד המון מה לעשות, במיוחד במערכת החינוך. זה כנראה בזכות הקשרים ולא הקישורים, וורדה. זה בדיוק, זה מה שהיא אמרה. וורדה, לסיום, לפני שאנחנו נפרדות, רק רציתי, מה המגמה עכשיו לקידום 1325? מה אתן עושות בשטח? מה התנועה שלנו עושות בשטח כדי לקדם את הנושא? קודם כל, אני יש לי הרבה דברים, הרבה כאילו פעילות בכיוון הזה. אחד מהפעילויות האלו, אני גם אינטרנשיונל קואורדינטור בפרויקט שגם נשים עושות שלום שותפות לו, שהוא נקרא קנאן פרויקט 1325 מההחלטה ליישום, ושם אנחנו ממש מנסות לעשות חיזוק ואמפאורמנט לאנשים שמשתתפות בקורס הזה. להעצים בדיוק את הנשים שמשתתפות בקורס הזה. בסוף, אחרי זה שהן מקבלות כל ההכשרה והן באמת עוברות תהליך ממש, תהליך ממש, תהליך מדיני, תהליך העצמתי, תהליך חברתי, נשים ערביות ופלסטיניות וגם בינלאומיות, הם יכתבו למשל דוגמה של תהליך של הסכם שלום, שאנחנו בסוף אנחנו נגיש אותו לאום, למנהיגים, וזה יהיה אחד הדברים שאנחנו באמת רוצים להדהד, איפה הנשים יכלו לעשות הסכמים ואיפה הם יכולים
להעצים ולקדם תהליכי שלום. בנוסף, את יודעת, נשים עושות שלום, אין עליהם, יש את, את חוק החלופות, יש את כל הוועדות שיש בכנסת, אין עלינו. עליהם. אין עלינו בדיוק, שאני אחת מכם, כן, שיש את, את ה, אנחנו חברות בוועדות בכנסת, עוקבות אחרי כל מה שמתרחש בעניין זה, אנחנו לא מרפות, יוצאות לכבישים, יוצאות לצמתים, ואנחנו כל הזמן מהדהדות את העניין הזה, שצריך לשים נשים במקום קבלת החלטות, ואנחנו לא מרפות עד שיהיה שלום. ועד שתהיה נשים שם, במקום, בלי זה לא יהיה שלום. ורק נציין עוד דבר חשוב אחד, וורדה, שאנחנו התקבלנו להיות גוף מייעץ לצד האום, שזה חלק שחייבים להזכיר. טוב, דוקטור וורדה, אנחנו רוצות להודות לך מקרב לב על המפגש הלבבי הזה, ושיהיה לך ולכולנו בהצלחה עם החוק, עם קידום החוק הזה, ואמן. שוקרן ואל הלקע. שוקרן כתיר אלכו, תודה רבה, ובהצלחה גם לשידור. עד כאן אנחנו סוגרים את התוכנית להיום, ואנחנו נשוב וניפגש באותה שעה בשבוע הבא.